פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. את יובל פגשתי בפעם הראשונה בניו יורק. הוא ניגש אליי בסיום ההרצאה וסיפר שהוא לא יודע כלום על יהדות ושהגיע הזמן לדעת קצת יותר ושחשוב לו מאוד להדגיש שהוא לא מחפש את הקדוש ברוך הוא בגלל שרע לו. להפך הוא אמר, הכל דבש. יש לי אישה טובה ותומכת, ילדים נפלאים וגם העסקים מצוינים. אני מחפש את הקדוש ברוך הוא, אמר, רק בגלל שאני מרגיש שצריך משהו גם בשביל הנשמה. מאז, כמעט בכל ביקור שלי בניו יורק היינו נפגשים, ויובל היה מספר בגאווה על ההצלחה שלו בעסקים, וגם היה טורח להסביר שעסקים זה הרבה יותר שכל ממזל, ושאלה שאומרים הפוך, זה רק כדי לחפות על הכישלונות שלהם. בשביל להצליח בעסקים, לימד אותי יובל, נדרשים 3 מרכיבים שהסדר שלהם חשוב לא פחות. שכל חריף, הוא אמר, זה הבסיס להכל, בלי זה אין כלום, אהרון, אבל זה לא מספיק. כדי להצליח בעסקים, צריך גם חושים מחודדים כדי לזהות תהליכים לפני כולם, ובסוף צריך לפזר גם טיפת מזל. אם משנים את התמהיל, הוא אמר, הכל מתמוטט בדיוק כמו שמלח משביח את התבשיל, אבל מקלקל אותו אם פיזרנו יותר מדי. על הדרשה הזאת, חברים, יובל היה חוזר באוזניי בכל פגישה, בלי קשר לשאלה על מה דיברנו, וזה קצת הפריע לי. אז לא ידעתי להסביר למה. הוא הרי לא אמר דברים לא טובים, אבל כנראה שלא רק בשביל עסקים נדרשים חושים מחודדים, אלא גם כדי להבין את אלה שעושים אותם. את התשובה סיפק לי יובל בעצמו כשהמשבר הכלכלי שטף את ארצות הברית. הייתי אז בניו יורק, ובתקופה ההיא יובל הפסיד לא מעט כסף במונחים שלו, ולכן הפגישות איתו חוו תפנית משמעותית. תגיד, אהרון, הוא אמר לי, איך זה קורה? איך יכול להיות שלפני שחזרתי בתשובה, הכל עבד כמו שעון, ודווקא כעת הכל משתבש? הרי שבת היא מקור הברכה, לא אהרון? אז איך זה שדווקא כשאני כבר שומר שבת, דווקא עכשיו הברזים נסגרים? מה הקדוש ברוך הוא עושה לי את זה? מה הוא רוצה ממני? מה, אני לא בסדר? למה דווקא שאני כבר עושה את מה שהוא רוצה, הוא עושה לי הפוך? ולמה אתה חושב שאתה מפסיד בגלל הקדוש ברוך הוא? שאלתי אותו. אם אני זוכר טוב, אמרת לי יותר מפעם אחת שכדי להצליח בעסקים צריך שכל, חושים מחודדים וגם טיפת מזל. אז למה כעת כשאתה לא מצליח, אתה זורק על הקדוש ברוך הוא את הכישלונות שלך? אולי אתה מפסיד בגלל שחסרים לך הכישורים שעליהם אתה כבר מדבר כל הזמן. למה בתקופה שהצלחת, זקפת לזכותך את ההצלחה, וכעת כשאתה לא מצליח, הקדוש ברוך הוא אשם בכך? אתה צודק, אהרון, כעת כשאני נזכר בנאומים שלי, אמר לי יובל, אני ממש מתבייש. אתה מכיר אותי, אהרון, אני אולי לא אדם מושלם, אבל אני אדם אמיתי. אתה צודק, נכשלתי בגאווה, כעת אני מבין את הסתירה שבדברים. אי אפשר לזקוף לזכותנו רק את ההצלחות, אבל תגיד, איך זה קורה לי? מילא לפני שחזרתי בתשובה, תליתי את ההצלחה בעצמי, כי לא הכרתי את הקדוש ברוך הוא, אבל איך זה שגם אחרי שחזרתי לא שמתי לב שאני ממשיך באותו קו חשיבה? פשוט מאוד אמרתי ליובל, זה תלוי בשאלה מה יותר חשוב לנו בחיים, ובשאלה למה חזרנו בתשובה. כשאדם חוזר בתשובה, הוא מעיד על עצמו לפחות 2 דברים. אחד, שיש מנהיג לבירה, והשני, שהקדוש ברוך הוא שולט בעולם שלו. לכן, בעקבות הגילוי הזה, האדם מתחיל להתאים את המעשים שלו לרצון השם. אלא יובל של ההתאמה הזאת, יכולים להיות 2 מניעים שונים. כשאדם מבצע הוראות שהמעסיק שלו מטיל עליו, הוא לכאורה מבטל את הרצון שלו מפני הרצון של המעסיק שלו, בדיוק כמו שבן שעושה את רצון אביו, מבטל את הרצון שלו מפני רצון אביו, אלא שכאן מתגלה הבדל, והוא גדול מאוד, יובל. כששכיר מבטל את הרצון שלו מפני רצון המעסיק, הוא לא באמת מבטל אותו, הוא דוחה אותו באופן זמני. למה? כדי שבסופו של דבר המעסיק ישלם לו משכורת שבעזרתה הוא ימלא את הרצון של עצמו. לכן אם בסופו של דבר המעסיק לא משלם לו, הוא מתאכזב וכועס על המעסיק. לעומת זאת, כשבן עושה את הרצון של אבא שלו, הוא לא דוחה את הרצון שלו. למה?
כי ילד אוהב את אבא שלו, וכשאנחנו אוהבים מישהו, כל מה שאנחנו רוצים זה לעשות את הרצון של מי שאנחנו אוהבים, ולכן אנחנו בכלל לא מרגישים שאנחנו מבטלים את הרצון שלנו מפני הרצון שלו. זה יפה מאוד, אמר לי יובל, אבל איך זה בדיוק קשור אליי? פשוט מאוד אמרתי לו. אם התחלת לקיים את רצון השם אחרי שנוכחת בקיומו, רק בגלל שאתה מכיר בעובדה שהוא המעסיק שלך, אתה הולך אחריו רק בגלל שאתה מבין שהחיים שלך נתונים בידיים שלו, ולכן כל עוד הוא משלם, אתה מרוצה. אבל כשנראה לך שהוא לא, אתה מיד מבקש פגישה כדי להתלונן. במקרה כזה, אתה שומר שבת רק בגלל שהמעסיק שלך דורש ממך לשמור אותה, ולכן כשאתה מרגיש שהברכה לא מגיעה למרות שאתה שומר שבת, אתה כועס. לעומת זאת, אם יובל חזרת בתשובה בגלל שאתה אוהב את השם, אתה לא שומר את השבת בגלל חשבונות, אתה שומר אותה רק בגלל שזה מה שהשם שאתה כל כך אוהב רוצה. למקרה כזה, את השאלה אם תראה ברכה או לא, בכלל לא תשאל. למה? כי המניע לשמירת השבת הוא האהבה שלך לקדוש ברוך הוא, ולא המשכורת שאתה מצפה לקבל ממנו. זו גם הסיבה, יובל, שכשאנשים מצליחים, הם תולים את ההצלחה בעצמם, וכשהם נכשלים, הם מייחסים את הכישלון לקדוש ברוך הוא. כשאדם רואה בקדוש ברוך הוא מעסיק, סביר להניח שהוא ייחס את ההצלחות שלו לעצמו, כדי שהמעסיק לא ישכח מי עומד מאחוריהם, ויבין שמגיעה לו העלאה במשכורת. אבל כשהוא נכשל, הוא יתלה את הכישלון בקדוש ברוך הוא בדיוק מאותה סיבה, כדי שלא יוריד לו מהמשכורת. לעומת זאת, מי שאוהב את השם, תולה בו גם את ההצלחות שלו וגם את הכישלונות שלו. למה? כי בגלל שהוא אוהב את השם, הוא רוצה לעשות את מה שהשם רוצה, ואם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יצליח, הוא שמח בהצלחה. ואם הוא רוצה שייכשל, גם טוב, כי כנראה זה מה שהשם רוצה. העיקר שרצונו של הקדוש ברוך הוא שהוא אוהב, מתקיים, וזה כתוב במפורש בפרשת השבוע. בפרשת מסעי, התורה מתארת את כל המסעות והחניות של בני ישראל במדבר, שנאמר, אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם, ואלה מסעיהם למוצאיהם. וכאן חברים עולות שתי שאלות. א', למה כל כך חשוב לכתוב את המסעות והחניות של בני ישראל במדבר? והשאלה השנייה, למה הכתיבה שלהם צריכה להיות רק על פי השם? למה לא מספיק שמשה יכתוב אותם מעצמו? והתשובה פשוטה. בספר ירמיהו, הקדוש ברוך הוא משבח את בני ישראל על כך שהם הלכו אחריו במדבר, שנאמר, כה אמר השם, זכרתי לה חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. עם יד על הלב, שאלתם את עצמכם, מה המעלה בכך שבני ישראל הלכו אחרי השם במדבר? אם לנו היה הקדוש ברוך הוא עושה ניסים כמו אלה שנעשו לבני ישראל במדבר, האם לא היינו הולכים אחריו בעיניים עצומות? חוץ מזה, איזו מעלה זו? איזה שכיר לא ילך אחרי המעסיק שלו עם כאלה בונוסים? והתשובה פשוטה. השבח של בני ישראל לא היה בכך שהם הלכו אחרי הקדוש ברוך הוא, אלא שלא היה אצלם הבדל בין המסע ובין החנייה. כששכיר הולך אחרי המעסיק שלו, הוא עושה את זה למרות שהוא מאוד חפץ במנוחה, כי הוא מבין שזה משתלם לו. הוא הולך אחריו רק כדי שכשתגיע המנוחה, יהיה לו את הכסף להפוך את המנוחה שלו לנוחה יותר. אבל יובל, כשבן הולך אחרי אבא שלו, וכל הרצון שלו זה לעשות את רצון אביו, אין אצלו שום הבדל בין מסע לבין חנייה, כי כל רצונו לעשות את רצון אביו. רוצה שנחנה? מצוין. רוצה שניסה? גם מצוין. לכן נאמר בתורה, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם, כי רק השם יודע שגם החנייה של בני ישראל וגם המסע שלהם נעשו באהבה, כי רק השם יודע שהשמחה שלהם בחנייה הייתה זהה לחלוטין לשמחה שלהם במסע. לכן הקדוש ברוך הוא זוכר לנו חסד נעורים ואהבת כלולות, כי כשאישה אוהבת את בעלה,
לא משנה לה אם הם חונים או אם הם נוסעים. העיקר שהם ביחד. הבנת, יובל? בחיים שלנו יש גם חניות וגם מסעות, ובדרך כלל, גם אם אנחנו מאמינים שהמסעות נעשים על פי השם, וגם אם אנחנו הולכים אחריו במסע, כי זה מה שהוא רוצה, אנחנו בכל זאת מחכים לחניה, כי זה מה שאנחנו רוצים, ואנחנו מוכנים לעשות את מה שהוא רוצה במסע, כדי שהוא יעשה את מה שאנחנו רוצים בחניה. למה אנחנו כאלה? כי אנחנו מרגישים שאנחנו שכירים והקדוש ברוך הוא מעסיק שלנו, אבל אם נרגיש שהקדוש ברוך הוא אבא ואנחנו בנים, הכל ישתנה. אז נשמח במסעות בדיוק כמו בחניות ובכישלונות, בדיוק כמו בהצלחות, כי כשאוהבים, רוצים את מה שמי שאנחנו אוהבים רוצה, וזה מה שקרה במדבר. מי שלא רצה להיכנס לארץ ישראל, סבל במסעות ושמח בחניות. ומי שרצה להיכנס, שמח במסעות וסבל בחניות. אבל לעומתם, היו כאלה ששמחו תמיד. מי? מי שרצה את מה שהשם רוצה. לכן נאמר בפסוק, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם, ואלה מסעיהם למוצאיהם. ללמד שרוב עם ישראל אהב את השם, ולכן במוצאיהם למסעיהם ובמסעיהם למוצאיהם הם שמחו באותה מידה. לכן יובל, כל מה שנשאר לנו להחליט זה איך אנחנו רוצים את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, ואת זה הרי אף אחד לא יחליט במקומנו. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.